ערב טוב, שלום רב לכם, יומן אקדמי מהדורה נוספת, והפעם על מחקר חדש שעשוי להוביל להבנה וטיפול טוב יותר בסכיזופרניה, אלצהיימר וגם פרקינסון. נדבר על השמנה בקרב ילדים ובני נוער, וגם על האימאם הנעלם ועל האסלאם השיעי במזרח התיכון. כל זאת ועוד, אחרי האות. כיצד נוצרים הזיכרונות במוחנו? האם עולם הזיכרונות שלנו מכיל רק זיכרונות שנלמדו בעזרת השפה, או שישנם גם זיכרונות לרגשות, לתנועות, ומה לגבי זיכרון לטעמים וריחות, על כל אלה ועוד. אנחנו רוצים לשוחח עם דוקטור קובי רוזנבלום, ראש החוג לנורובילוגיה באוניברסיטת חיפה. שלום לך. שלום לך. אז ראשית, מתי נוצר זיכרון ומתי לא? כן, כאשר אנחנו מדברים על זיכרון שהוא לא זיכרון שקשור בשפה, כאשר אנחנו מדברים על זיכרון חושי, החושים שלנו מופצצים כל הזמן באינפורמציה. ובמקרה שבו האינפורמציה הזו חשובה, ייווצר זיכרון, ובמקרה שהיא לא חשובה, אז לא ייווצר זיכרון. לדוגמה, כרגע אתה יושב מולי, ואתה מקבל הרבה מאוד אינפורמציה שאנחנו קוראים לה סומטוסנסורית מהידיים. אם יכאב לך פתאום ביד, אתה תחוש את האינפורמציה שמגיעה מהיד. אז רק כאשר האינפורמציה הזו היא חשובה וחדש, לדוגמה זה חשוב, אנחנו ניצור זיכרונות חושיים חדשים. כאשר אני אומר זיכרונות חושיים, אני מתכוון לדוגמה זיכרון לטעם מסוים, גלידת בננה, זיכרון לתמונה מסוימת וכן הלאה. כן. אתם עבדתם על מחקר חדש שכבר אמרתי בפתיח, עשוי לסלול את הדרך לטיפול במחלות שונות. אז ראשית, במה התמקד המחקר הספציפי הזה? המחקר הספציפי הזה ניסה למצוא את המולקולה במערכת העצבים אשר יכולה לשמש כגלאי בו זמני לאינפוט החושי, כפי שכבר אמרנו לדוגמה טעם מסוים והמשמעות שלו. אז למעשה מה שהשתמשנו, לא השתמשנו באינפוטים חושיים, השתמשנו במוליכים העצביים גלוטמט, שהוא המייצג של האינפוט החושי. כן, בוא נעצור אותך ותסביר את זה שוב בצורה יותר גם למי שלא בא מהתחום. בוא תסביר לנו מה בדיוק עשיתם. אוקיי. התמקדנו באזור המוחי שנקרא היפוקמפוס, שהוא חשוב ללמידה וזיכרון. מה שעשינו, במקום לתת קלט חושי, נתנו את המתווך העצבי שדרכו עובר האינפוט החושי. המתווך העצבי הזה נקרא גלוטמט. אוקיי. כאשר נתנו אותו לבד, או נתנו אותו יחד עם מתווך עצבי אחר שנקרא דופמין. המתווך העצבי שנקרא דופמין הוא זה שמתווך לנו את המשמעות של הסיגנל. אוקיי. כאשר נתנו אותם ביחד, ניסינו לזהות בתאי העצב מולקולות או תהליכים חשמליים שיכולים לשמש כגלאים בו זמניים, שמשתנים לא רק כתוצאה מהאינפוט החושי, לא רק כתוצאה מהמשמעות של האינפוט החושי, אלא כאשר הם באים יחדיו. כן, וכשאתה אומר נתנו, איך נתתם? איך זה מתבצע בפועל? נתנו את זה פשוט על ידי זה שיש לנו מכשור שיכול לתת להיפוקמפוס, להזליף עליו או את המוליך העצבי הזה או את המוליך העצבי השני. אוקיי, ואז מה מצאתם? הממצא העיקרי שלנו מראה שאכן יש מולקולה כזו שיכולה לשמש כגלאי בו זמני של האינפוט החושי ושל המשמעות שלו כדי ליצור זיכרון, והמולקולה הזו אשר זיהינו אותה נקראת ארק ממשפחת המפקינז. Okay. המולקולה הזו ידועה כבר מעבודות קודמות כחשובה בגיבוש זיכרונות וביצירה של זיכרונות. אוקיי. Okay. עכשיו בוא נעבור לטיפול באותן מחלות שהזכרתי. איך הקשר בין הממצאים שלכם לבין פריצת הדרך אולי בטיפול? אוקיי, אז אנחנו אמרנו שהמולקולה שמצאנו שמשמשת כגלאי בו זמני היא מולקולת הארק ממשפחת המפקינז. אבל ממצא מפתיע שהיה לנו הוא שהקולטן ל-NMDA, הקולטן לאינפוט שמעביר את האינפורמציה, הוא למעשה זה שחשוב גם כאשר, גם לאינפוט שמעביר את משמעות הסיגנל. ולכן למעשה אנחנו מצאנו שהדיטקציה הבו זמנית נעשית למעשה על הקולטן ל-NMDA, ה-NMDA רצפטור. המשמעות של העבודה הזו היא שישנם מספר מחלות שבהם הקולטנים האלה, הקולטנים גם לדופמין וגם ל-NMDA, הם בחשיבות, הם חשובים מאוד. ובאופן ספציפי, אנחנו יכולים לדבר על מחלת הסכיזופרניה. בסכיזופרניה יש לנו ירידה בפעילות של דופמין ויש לנו ירידה בפעילות של NMDA. נכון להיום משתמשים בתרופות שמעלים את הדופמין או את ה-NMDA, אלה התרופות העיקריות בסכיזופרניה.
אבל המטרה הספציפית המולקולרית לא ברורה, נותנים משהו כללי. אנחנו מזהים למעשה במולקולת ה-NMDA, בתת יחידה של ה-NMDA, את המקום שבו צריך לעשות את התרופה האידיאלית לטיפול בסכיזופרניה. כן, ואותה בשורה יש גם לגבי אלצהיימר ופרקינסון? לגבי פרקינסון ואלצהיימר, הייתי אומר שהמרחק עוד גדול. לגבי הסכיזופרניה, אנחנו במחקרים ממשיכים שאנחנו עושים מאז שהתפרסם המחקר הזה, אנחנו למעשה מזהים את התת יחידה הספציפית בקולטן של ה-NMDA, שמשמש כיחידה שקולטת בו זמנית את הסיגנל, ואנחנו מאפיינים את החלק בתוך התת יחידה הזו, שמשמש כקולט בו זמני לסיגנל, ואנחנו בהחלט חושבים על חומרים, אגוניסטים, חומרים שיכולים לעבוד באופן ספציפי על החלק הזה, כדי ליצור תרופות טובות הרבה יותר, כרגע, בזמן הקרוב, למחלת הסכיזופרניה. דוקטור קובי רוזנבלום, אוניברסיטת חיפה, תודה רבה לך, נפלאות המוח. אנחנו עוברים לנושא הבא, ארגון הבריאות העולמי קבע שעד שנת 2020 יהפוך הדיכאון לסיבה השנייה המובילה בעולם, לגרימת נחות ומוגבלות אחרי מחלות הלב. בעולם המערבי מוגדר הדיכאון כמחלה גופנית בעלת בסיס גנטי ולא רק כהפרעה נפשית, כפי שמסבירה דוקטור שרה מרמור, סגנית מנהל המחלקה הפסיכיאטרית במרכז הרפואי רמב"ם. אנחנו מדברים על המודל הביו-פסיכו-סוציאלי שחובר כדי להביא לתסמונת הדיכאונית. גורמים ביולוגיים, סביבתיים ופסיכולוגיים שכולם תורמים לכך. נתחיל מהנורוביולוגיה של הדיכאון. התמונה הפנטסטית הזאת לטעמי משקפת, אתם רואים תאי עצב, את האדם שקלו בכלוב של העצבים שלו, של המוח שלו. אבל זה כלוב שאפשר לצאת ממנו. חלק מהגורמים הביולוגיים זה הגנטיקה. קודם כל, יש שכיחות גבוהה יותר. בפירוש, המחלות מצב הרוח האלה הן מחלות עם גנטיקה. קודם כל, יש שכיחות גבוהה יותר במשפחות. אם למישהו יש קרוב דרגה ראשונה שחולה בדיכאון, יש לו סיכויים פי 2 או 3 יותר מהאוכלוסייה הכללית לחלות בדיכאון. אבל כשמשהו מופיע במשפחות, זה לא בהכרח גנטי. אפשר להגיד, אולי הוא ראה אימא דיכאונית והוא מחכה אותה. אז לא, זה לא זאת התשובה היחידה, זה כן גנטי, כי למשל מחקרי אימוץ, לקחו ילדים לאמא דיכאונית שמסרו את הילד שלא מסרו, זה יצא ככה שנמסר ילד לאימוץ במשפחה בריאה. ועקבו אחרי הילדים האלה וראו שהם מפתחים דיכאון כאילו שהם חיו עם האמא החולה שלהם, למרות שהם גדלו במשפחה בריאה. וממחלה אחת למחלה אחרת, יותר מיליארד מבוגרים ברחבי העולם סובלים מעודף משקל, 300 מיליון מהם מוגדרים כשמנים, וזוהי עלייה של 50% בתוך פחות מעשור. עולם הילדים מושפע גם הוא, השמנת ילדים ובני נוער מוגדרת כמגיפה במדינות רבות ונמצאת בעלייה ברוב העולם. אנחנו אומרים שלום לדוקטור רונית אנדוולט מבית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת חיפה, שלום לך. אז קודם כל כמה מילים על המגיפה הזאת ולמה יש עכשיו יותר מודעות אליה מאשר בעבר. אוקיי. אם אנחנו מסתכלים על מגמות של מה שקרה בעולם, ויש לנו מספר מחקרים מובילים היום בתחום, שהם מחקרים אמריקאים ומחקרים אירופאים וגם ישראלים, המחקרים האמריקאים המובילים נקראים מחקרי ה-Enhance, שהם מחקרים למדגמים מאוד רחבים של האוכלוסייה, ובעצם אנחנו יכולים לראות מגמה מאוד בולטת של עלייה באחוזי השמנה בקרב ילדים בצורה דרסטית, עלייה ממש לינארית משנות ה-80. זאת אומרת, עד שנות ה-80 הייתה השמנה סבירה בגדל הסביר, בגדל הגרף הנורמלי, ומשנות ה-80 אנחנו רואים עלייה שהולכת ועולה משנה לשנה באחוזי הילדים שסובלים מעודף משקל קטן ועודף משקל כבד. למה? מה ההסבר? יש הרבה מאוד הסברים. הסברים הם בעיקר הסברים חברתיים. זאת אומרת, עלייה בזמינות של המזון המהיר, עלייה בדחיסות הקלוריות של המזון, ירידה בנוכחות הורית, הרבה פחות זמן ההורים שוהים ביחד עם הילדים שלהם בבית, הזמינות של המזון המהיר והדחוס קלוריות, הנוחות שלו, וגם הגלובליזציה. זאת אומרת, זה שהיום אנחנו יכולים לראות רשתות של מזון מהיר בכל העולם, וגודלי המנה גדלו מאוד. אנחנו יודעים שתמורת 2 שקלים אתה יכול להכפיל את גודל המנה, אז מי לא יעשה את זה? כן. ובסופו של דבר אנחנו ניזונים בהמון המון קלוריות, קלוריות גם הרבה פעמים ללא ערך תזונתי נוסף, והילדים הם הקורבן של המחלה הזאת. אז בוא נדבר עכשיו על הילדים באופן ספציפי. קודם כל, אנחנו מדברים על הילדים ורוצים להביא את הנושא הזה למודעות, כי ההשמנה בכל גיל היא מסוכנת, או כדי למנוע נזקים כשהילדים האלה יתבגרו? קודם כל, היום אנחנו רואים גם ילדים שהם כבר, יש להם מחלות נוספות למחלת ההשמנה, שגם השמנה היא מחלה.
כי היא מלווה בהרבה מאוד תופעות לוואי נוספות, עם בריאותיות ועם נפשיות. אנחנו יודעים שזה קשור בפגיעה במפרקים, זה קשור בקושי בהליכה, בבעיות חברתיות לא פשוטות, בעיות פסיכולוגיות של ילדים. אנחנו יודעים שנעשו מחקרים שמראים שילדים ששאלו אותם על איכות החיים שלהם, ילדים שמנים, איכות החיים שלהם הייתה פחות טובה מילדים שסובלים מחלה אונקולוגית, מחלת סרטן. כן? זאת אומרת, אנחנו יודעים שזה פוגע בעצם לכל הדרך. יש שם ילדים שסובלים מיתר לחץ דם, מסוכרת. זאת אומרת, השמנה היא מחלה בפני עצמה, ויש לה מחלות נלוות משמעותיות. כל המחלות הכרוניות שראינו אותן רק בגילי 50 פלוס, אנחנו רואים אותן גם בקרב ילדים היום, מתבגרים ביותר. ואחת הבעיות שאנחנו צופים אותה, ועל זה כבר נכתבו גם לא מעט מחקרים, שאנחנו חוששים שבעצם הילדים האלה, כשיהיו מבוגרים, לא יתרמו לחברה, כי הם יהיו יותר נטל מאשר תועלת, כן? ואורך החיים בסופו של דבר גם מתקצר. אוקיי, אז ראשית, חלק מהסימפטומים כבר הגדרת וסרטטת, אבל למה צריכים לשים הורים לב? אוקיי. אחד הדברים הכי משמעותיים זה באמת נוכחות הורית, כן? זאת אומרת, אם אפשר לפחות ארוחה אחת ביום לאכול ביחד, אם אפשר לאכול את ארוחת הבוקר ביחד, אם אפשר לאכול גם את ארוחת הערב ביחד, זה בכלל מצוין. כדי מה, לפקח על מה שנכנס לפה? לא יודעת אם לפקח, אבל בעיקר לתת דוגמה אישית ולתת אוכל מאוזן, כן? כי אם אוכלים ארוחה משפחתית ביחד, זה לא כמו הטלוויז'ן פוד, כן? זה לא כמו ארוחת הטלוויזיה, כן? שאתם יודעים, אתה יודע שהנושא של ארוחות הטלוויזיה, זה טרנד בעצם שהתחיל בארצות הברית, אבל כבר תופס בכל העולם, והרבה מאוד משפחות אוכלים את ארוחת ערב מול הטלוויזיה, במקום מול אחד מול השני. בזה שאתה יושב ליד שולחן, כל המשפחה ביחד, אתה מאפשר סביבה הרבה יותר בריאה לאכילה. אתה יכול לתת את מגוון המזונות, אתה יכול לתת סלט ירקות, אתה יכול לתת גבינות לא שמנות, אתה יכול לתת בעצם מזון הרבה יותר בריא, והנוכחות ההורית היא מאוד משמעותית. Okay. הרבה בזכות גם המודל של הדוגמה האישית שניתנת בתוך ארוחה כזאת. מה עוד? דבר נוסף זה באמת להגביל את צריכת המזון המהיר, כן? ככל האפשר. זאת אומרת, אפשר לאכול מדי פעם אוכל במסעדה של מזון מהיר, אבל לא כשגרה. כן, זאת אומרת, לא שכל יום בצהריים הילד אוכל המבורגר או צ'יפס או פיצה או משהו כזה, וגם בשתייה המתוקה. חשוב מאוד לשים לב שזה תורם הרבה מאוד קלוריות, להשתדל לשתות בעיקר מים. ומי שכבר איחר את המועד ונתקל בבעיה, מתי צריך לפנות ולמי? אוקיי, אז קודם כל הטיפול היום המומלץ בעולם וגם בארץ הוא טיפול בעיקר במשפחה. ילדים עד גיל 11, אנחנו משתדלים שלא לטפל בילדים, אלא לעודד אותם לעשות פעילות גופנית, ובעצם לעשות טיפול משפחתי. לגרום לזה שהמשפחה תיתן סביבת אכילה בריאה. כי למעשה ילד בן 6 או בן 5 לא עושה את הקניות בסופר, ואם יהיו מזונות בריאים בבית, הסיכוי שהוא ישמין הוא קטן. גם אם הוא כבר סובל מעודף משקל, הרבה פעמים אנחנו רואים ילד עם עודף משקל, שיש לו גם לפחות אחד ההורים סובל מעודף משקל. ואז אם אנחנו עושים טיפול משפחתי, אנחנו לא רק גורמים לזה שהילד יורד במשקל, אלא גם הוריו יורדים בסופו של דבר. דוקטור רונית אנדוולט, תודה רבה לך על הדברים. תודה. נושא אחר, מלחמת לבנון השנייה הסתיימה וכבר מדברים אולי על מלחמה עתידית, אך טרם הובררו כל הסיבות וההתרחשויות הגלובליות שהובילו להסלמה ולהתלקחות. האלוף במילואים אהרון זאבי פרקש, לשעבר ראש אמ"ן, ניסה לשפוך אור על ההתרחשויות השוליות לכאורה, שהפכו לדעתו לחלק בלתי נפרד ממארג הסיבות לפרוץ המלחמה, בין היתר גם מותו של שליט סוריה, חאפז אל-אסד. אז יצאנו מלבנון במאי 2000. האירוע השני, מותו של חאפז אל-אסד, והמזרחנים פה צריכים להבין שהתחוללה רעידת אדמה בסוריה עם מינויו של רופא העיניים, הבן הלא מיועד להיות מנהיג בסוריה, והוא קיבל את המושכות. ואין לי ספק שבכמה אירועים שקורים בסוריה, ב-2002, 45 מיליון דולר השקיעו האיראנים בעדה העלאווית, בדאווה, על מנת לחזק את העלאווים באמונה השיעית שנוגעת לאסכולת קום ולא לאסכולת נג'ה וקרבלה. נסראללה משתייך, דיברתם על מנהיגים, נסראללה משתייך לאסכולה הזו, אסכולה האקטיבית. וזו השקעה שאני משוכנע שחאפז אל-אסד, מהיכרותי טובה איתו, לא אישית, מודיעין, מתהפך בקברו. מה עשה הבן? למי הוא מכר את נשמתו. אבל אולי צריך להבין את הבן, כי הוא בא לשם לא רחוק מפירוק הגוש הסובייטי, ולא הייתה מטריה וכו' וכו'.
ועכשיו אל האימם הנעלם, עקבותיו של האימם הנעלם לא נודעו, עד היום אך מאמינם בעולם כולו מוסיפים לנהל בשמו מערכות קשות ומאיימות, לאחר שישראל הסתפחה שוב בלבנון, בעימות אלים וקשה, גבר ואף החריף הצורך להבין את עולמם של השיעים. שלום לפרופסור אמציה ברמו, ראש מרכז עזרי לחקר איראן והמפרץ הפרסי באוניברסיטת חיפה. שלום לך. שלום רב. מי הוא האימם הנעלם? מוסא סדר. הוא דמות מאוד יוצאת דופן, באמת, אם אני משווה אותו לנסראללה, זה בכלל סדר גודל אחר. הוא יליד איראן, יליד קום, הגיע כאדם מבוגר כבר אחרי הכשרה דתית מאוד מאוד מעמיקה, ללבנון ב-1959. הוא קודם כל איש חריזמטי בצורה בלתי רגילה. מי שחושב שנסראללה הוא חריזמטי, היה צריך לראות את מוסא סדר. איש בגובה של 1.95 מטר. נראה כמו בא מאיזה כוכב אחר, גם הגיע ללבנון כזר, הוא באמת בא מכוכב אחר, מאיראן. דיבר ערבית טובה, אבל עם מבטא פרסי, תוך 10 שנים המבטא שלו הפך להיות ערבי יוצא מן הכלל, ערבית נהדרת, נואם נפלא, וגם ערמומי ומתוחכם בצורה בלתי רגילה. האיש הזה הגיע בדיוק לקהילה שהייתה זקוקה למנהיג. הלבנונים השיעים היו מדוכאים, מסכנים, ובאמת אבק אדם, בעיקר העניים שבהם פלחים בהר. באיזה מצפון שנה אנחנו מדברים? 59 הוא הגיע ללבנון. כשהוא נעלם ב-1978 באוגוסט, הוא היה, אני מוכרח לומר, נסיך החלומות. של השיעים בלבנון, וגם של הרבה מאוד נוצרים וסונים, כי הוא ידע לדבר גם אליהם וגם אליהם, ביקר בכנסיות, נתן חוטבות, כלומר דרשות. בכנסיות, דבר מדהים, איש דת שיעי. הוא באמת הגן על החלשים, עשה את זה מתוך חשבון פוליטי כנראה. הוא גם היה מאוד קרוב למשטר השח, כן. גם היה מאוד, לוחם מאוד נחרץ לזכויות המסכנים, ועשה הרבה בשבילם. הוא היה באמת אדם פנטסטי, ויחסו לישראל היה מדהים ביותר. מה? הוא לא היה אויב של ישראל, הוא לא היה ידיד. אבל כשהוא נשאל מה עם הפלסטינים, היו הרי בעיות שאנחנו הגבנו על התקפות פלסטיניות על הגליל, וסבלו מזה השיעים הלבנונים. הוא אמר, הם לא צריכים לסבול. הוא אמר, שהפלסטינים יחמשו את עצמם, זה בעיה, שזה בסדר, אבל שישמעו לממשלת לבנון. כלומר, ישמעו לממשלת לבנון משמעותו, שלא יפעלו נגד ישראל, כי ממשלת לבנון לא רצתה את הפעילות הפלסטינית נגד ישראל. איש מאוד מאוד מעניין, אילו היה חי היום, מעניין מאוד האם, הוא היה ודאי מנהיג של חיזבולה, מנהיג גדול, או במקום חיזבולה היה ארגון שהוא הקים, כן. עמל. מעניין מאוד איפה הוא היה עומד, כן. זה חידה, האיש הזה הוא חידה. כן, תכף נדבר גם על זה, לפני שנסביר למה הוא נעלם, בואו נזכיר את המושג אימם. מהו אימם ומי הוא האימם הנעלם המקורי? קודם כל, אימם באסלאם זה מי שמנהיג את התפילה במסגד. כל אחד שמנהיג, הוא אימם. אבל השיעים נותנים את התואר אימם. לאנשים מעטים ביותר לאחר ש-12 האימאמים שלהם, 11 מתו וה-12 עדיין חי לפי אמונתם ועתיד להתגלות. כמו המשיח שלנו בהבדל, שהוא חי, שלנו ייוולד, כן? חי מימי התשיעית כשהוא נעלם. כשלוקחים, כשהקהילה השיעית הרחבה נותנת לאיש דת תואר אימאם, פירוש זה דבר מאוד נדיר, אימאם לא רק במסגד כשהוא מנהיג את התפילה. זה תואר כבוד יוצא מן הכלל, ואני מכיר רק שני אנשים שקיבלו את התואר הזה. בלבנון קיבל את זה מוסא סדר, באיראן קיבל את זה חומייני. כן. אוקיי, ובקיץ 1978 מוסא סדר נעלם באורח מסתורי במהלך ביקור בלוב. בלוב. מה הנסיבות של אותה אלמונטו? זה, כמו שהאיש עצמו קשה מאוד לפענח אותו, אני לא חושב שרוב מנהיגי ערב הם קשים לפענוח. אפשר להבין לאן הם הולכים, זה לא מסתורי בכלל. מוסא סדר היה מסתורי, שבאמת הוא פנה לכיוונים שונים ולעיתים עם סתירות לא פשוטות בהתנהגות שלו, בפנייה לקהלים שונים, ולא היה ברור לאן הוא הולך. הוא, כפי שאמרתי, מצד אחד היה קרוב לשח, למשטר השח עצמו. מצד שני היה די מהפכן בסופו של דבר. מצד שלישי הוא היה גם לבנוני מאוד, למרות שהוא בא מאיראן, נולד באיראן, היה לבנוני מאוד. הוא היה בד המדינה הלבנוני וכו'. הוא הגיע ללוב לביקור אצל קדאפי. לפי כל המקורות שאני מצליח להגיע אליהם, קדאפי תמך בו כספית, כפי שכנראה משטר השח תמך בו כספית. הוא כנראה לא מילא את מה שהוא התחייב לקדאפי, כנראה. מה הוא התחייב?
כנראה לתקוף את ישראל, לעודד התקפות נגד ישראל, ואולי גם לשרת את קדאפי בלבנון בזירה הלבנונית. כנראה לא מילאת התחייבותו או את הבטחתו. וקדאפי, אני אומר כנראה, כי זה לא לגמרי ברור, קדאפי החליט לחסל אותו. לא רק אותו, אלא את שני מלוויו, ולמטוס שבו הוא היה אמור לחזור לאיטליה, עלו שלושה אנשים, איש גבוה לבוש עם טורבן. כמו בסרטים. כמו בסרטים, שני מלווים שנראו קצת דומה למלווים המקוריים שלו. ברגע שהמטוס נחת, הם ירדו, הלכו למלון ונעלמו. הטענה היא, וכנראה נכונה, שזה לא היה מוסה סדר ולא היה אף אחד, okay. הוא בלוב חוסל. Okay. מה עשתה אלמותו? איזה עולם הוא השאיר לך, ולמה המסתורין כל כך גדול עד היום סביב האלמותו? המסתורין גדול מפני שבאמת איש לא יודע מה קרה איתו. הלובים מכחישים מכל okay. וכל אומרים, לא נכון, הוא עלה על מטוס כזה וכזה, הגיע לרומא, מה אתם רוצים מאיתנו? אז דבר שני, הוא היה כל כך נערץ על ידי על הקהילה השיעית בלבנון, שהם מחפשים תשובה איפה, הוא נעלם, איפה. אגב, יש שיעים שנשבעים שהם ראו אותו בטהרן או בקום, אחרים נשבעים שראו אותו במקומות אחרים. אחרי אלמות. אחרי אלמות, כנראה, זה מין אמונה כזו. מכל מקום, הקהילה שהוא השאיר אחריו הייתה קהילה במבוכה עצומה, גם בתחושת רצון נקמה שלא ידעו במי לנקום בדיוק. את זה ניצל חיזבולה. באיזשהו מקום, כשחיזבולה נכנס לתמונה, הם מילאו בדיוק את החלל שיצר מוסה סדר, והאיש שבאמת החליף אותו וקצת דומה לו, זה שייח פדללה. אבל שים לב שהיום, בחיזבולה של היום, שייח פדללה שקע אל תוך הרקע, נעלם אל תוך הרקע, ומי שמופיע זה נסראללה, שהוא בכלל אישיות אחרת לגמרי. כן. אנחנו נדרשים לנושא בין השאר בגלל ההוצאה המחודשת של הספר של פואד עג'מי, האימאם הנעלם, שיצא לאור בהוצאת עם עובד. ביקשנו ממך לקרוא את הספר, חוות דעתך עליו? קודם כל קראתי אותו כבר ב-1988-89, כן. כשהוא יצא ב-88 קראתי אותו בכמה חודשים אחר כך. והנה המהדורה המחודשת. תראה, אני מוכרח לומר, פואד עג'מי עצמו, לדעתי הוא ברנרד לואיס הם היום שני ההיסטוריונים המוליכים של המזרח התיכון בעולם. פואד עג'מי הוא בעצמו שיעי לבנוני. אמנם ממוצא רחוק איראני, אבל הוא שיעי לבנוני. והוא כותב אנגלית כפי שרק ג'וזף קונרד יכול היה לכתוב, כפי שבאמת משהו, האנגלית שלו היא נפלאה, פשוט נפלאה. כשיצא הספר בעברית קראתי גם את והתרגום הוא די בסדר, אבל יש כמה שגיאות בספר הזה. Okay. שאני יודע שפואד עג'מי לא שגה, אבל המוציא לאור קצת, לא דברים משמעותיים, okay. אבל הספר הזה כתוב בצורה יוצאת מן הכלל, נותן דמות פלסטית מאוד של האיש הזה, כולל המסתורין שבו. פואד עג'מי מודה, האיש הוא עדיין מסתורין גם לגבי פואד עג'מי. בדיוק מה שרציתי לשאול אותך, מה החשיבות של סיפורו של האימאם הנעלם היום, 2001? החשיבות היא גדולה מאוד מפני שאם אתה קורא בתשומת לב את הספר, והספר כתוב יפה מאוד, קל לקריאה, נעים, מלמד מאוד, אתה לומד על הקהילה השיעית הלבנונית, בעיקר מה שנקרא ג'בל עמל, ההר שמצפון לגליל שלנו. זה ספר שמי שקורא אותו וחושב על מה שהוא קורא, מקבל לפחות מושג, ידע מאוד פלסטי על הקהילה השיעית הזאת, ומי ניצב מולנו היום? גם היום. גם היום בהבדל אחד, הם עברו רדיקליזציה. פרופסור אמציה ברם, ראש מרכז עזרי באוניברסיטת חיפה, תודה רבה לך. בבקשה. תודה רבה גם לכם, אנחנו מסיימים עוד מהדורה של יומן אקדמי, לא לפני שנזכיר לכם את אתר האינטרנט שלנו, tv.proj.ac.il, באמצעות האתר הזה תוכלו למצוא את כל הפרטים על לוח המשדרים של הערוץ האקדמי, התוכניות משודרות כידוע לכם ברצועות נושא, כל הפרטים תוכלו למצוא באתר, וגם, הנה אנחנו רואים את זה גם בשקופית פה, החל מהשעה 10 בבוקר, רצועת חברה, תרבות ואמנות, מדע ורפואה, כלכלה ומשפט, ביטחון ומדינה, כל ערב ב-4:30 יומן אקדמי בשידור חוזר, וכך גם אחר הצהריים רצועת נושא בכל שעה עגולה, החל מהשעה 5, רצועת חברה, תרבות ואמנות, מדע ורפואה, כלכלה ומשפט, ביטחון מדינה, וכל ערב ב-10 יומן אקדמי, וגם שידור נוסף בחצות של יומן אקדמי. תודה שהייתם איתנו, נהיה פה שוב גם מחר להתראות.